צהריים טובים, אנחנו הגענו לרומא, בחרנו במלון שנקרא טריאנון בורגו פיו. הוא נמצא ממש במרכז, ליד הוותיקן, ליד המדרגות הספרדיות והמזרקה המפורסמת. אנחנו בעיקרון בחרנו בו כי רצינו משהו מאוד מרווח, גם שיהיה מקרר ומטבח, אבל הכי חשוב שיהיה באמת במרכז. אם אתם מגיעים עם המשפחה, אז יש פה חדר נוסף, תכף אני אראה לכם. פה יש לכם למטה מקרר, קומקום, פה יש כלים, בעיקרון כל מה שאתם צריכים אם אתם באים ואתם לא רוצים נטו חדר קטן במלון. זה הנוף מהחדר המרכזי. חדר החצה, פה זה הכל מאוד מאוד נקי. ככה זה נראה. הציון שלו בבוקינג מאוד גבוה, אז זה גם אחד הסיבות שבחרנו בו. זה החדר הראשון. יש פה, יכולים לראות ספה, טלוויזיה, ארון בגדים נוסף וכספת. עכשיו אני אמשיך קדימה. פה זה הנוף, על השמש נגדנו, אז אני אראה לכם מהחדר הגדול. זה החדר המרכזי, מיטה גדולה, פה למטה קרש גיהוץ. אם אתם צריכים לגייץ משהו, בכל זאת אתם ברומא. פה זה הנוף מהחדר. תכף נמשיך לצד השני. אני אראה לכם, כשאתם פותחים את החלון, אז אם אתם הולכים לכיוון ההוא, אז הוותיקן מאוד קרוב, ואם אתם נכנסים פנימה, אז שם זה המדרגות הספרדיות. באמת, הכל מאוד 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 קרוב. זהו, אז אם אתם מגיעים לרומא ומחפשים משהו שהוא קצת יותר גדול מחדר רגיל או משהו למשפחה, אז טריאנון בורגו פיו אחלה אופציה. זהו, שתהיה לכם אחלה חופשה ותהנו ברומא.